כמה בתים הורדת? אני ממוצע בשבוע שאני נמצא זה 50 בתים. לא יחידות דיור. זה אני. בניינים. אני. עכשיו, לא יחידות דיור, זה בניינים. אנחנו למדנו כאילו, שתי קומות זה כבר לא... לאן הם חוזרים הערבים עכשיו? רפיח, אין להם מה לחזור, וג'באליה אין להם מה לחזור. אין ג'באליה? אין ג'באליה. הכל נהרס. הכל פשוט בית. מה עם בית לאיה? מה עם בית חנון? בית אחרי בית. בית לאיה ובית חנון, לדעתי, זה החמצה. חצי הרוס, לא לגמרי. היינו בדרך לשם, הגיע ההסכם, אנחנו עם הדינאים כבר הגענו לפאתים. בסרטונים האחרונים, אפרופו, ראית שאני כבר בפאתים של בית חנון, בית ג'באל. בית חנון ובית לאיה. בית לאיה. אני אמרתי למ"פ שלי, אני כאילו מנגן על הדינאים, מנגן עליו. כאילו, אתם לא מבינים מה זה להפיל בית, 7 קומות, 6 קומות, 5 קומות.